ביד, לפני שמסיימים קורס קצינים, תרגיל אחרון, לוחמה בשטח בנוי. הותקלת על ידי מחבלות, פרוץ להם לבית. הותקלנו! אש השף, אש השף, אש השף! אש השש, אש השש! אש השש, איפה הפקד? איפה הם? אש השש, הפקד, איפה הם? אני לא רואה! אש השש! כן, נשאר לנו טלטל מהסיבוב הקודם. איתן, אמרת שמשתמטים לא צריכים לשרת בצה"ל, גם שרית חדד לא שרתה בצה"ל וגם לא עשתה שירות לאומי. וגם היא לא צריכה, וגם היא לא צריכה להיות. בואו תבדקו את הסיבות, אל ישר תשפכו את התינוק עם המים. גפן, הסיבות של אביב גפן היו סיבות הרבה יותר מוצדקות. הבעיה היא שהוא התהדר והוא אמר שהוא בהתחלה שהוא מסרב לשרת בצה"ל. אוקיי, ועכשיו הנושא הבא, זה איתמר, תתחמם על הקווים. אני אפנה אליך אחרון, בגלל שאתה הכי תוסס פה. במועדון חייל צוער בקורס קצינים הודח, אחרי שהוא סירב לבצע משימה עם צוערת, וזה להכין איתה איזה מערך שיעור, שזה דברים שקורים בקורס קצינים, וכל מי שהיה קצין בצבא, כמובן. אתה קצינת עוד חנים, אני יודע. כן, יודע שצריך לעשות את זה. הצוער הגיע לוועדת הדרכה, הוא אמר שהוא עשה טעות, בכל זאת הודח. כי הוא עשה את זה כבר פעם נוספת, וצהל אמר, הצוער לא פעל כמצופה מקצין לעתיד בוועדת ההדחה, הודעה הצוער המודח כי שגה. איתן, תשמע, אתה הולך לקורס קצינים, נותנים לך להכין מערך שיעור, מי פה לא בסדר? תראה, קודם כל, בן אדם שרוצה להיות קצין בצבא ישראל, ולא ביקשו ממנו פה עכשיו לעשות לחימה עם חיילת, אלא להכין מערך שיעור, אז זה בסדר שהוא לא רוצה, רק הוא פשוט לא מתאים לפקד, זה בסדר גמור. הוא בסדר והוא בסדר, ולכן הוא היה צריך מודח, אבל אחרי שהוא התנצל, ואחרי שהוא אמר שהוא טעות, אני חושב שבנושא שכל כך במחלוקת, וכל כך שנוי, ומעורר כל כך הרבה אמוציות, הצבא היה צריך פה לתת פה איזה עוד אפשרות נוספת, אבל בשם העיקרון, מי שלא מוכן לעשות את זה, פשוט לא יכול להיות, לא כי צריך להדיח אותו, פשוט לא יכול להיות לשרת בצבא. קודם כל זה... לא, לא, בן. קודם כל, זה לא פשוט, הוא צריך להיות אחרון לפי הכרזתך. קודם כל, אני מסכימה איתך שהוא לא צריך לפקד, הוא לא יכול להיות, זה בסך הכל, הכנת מערך השיעור זה לדבר, אתה לא רוצה להיות בחדר לבד, אל תהיה בחדר לבד. אם אין לך מסוגלות לעשות את זה, אין לך מסוגלות להיות קצין בצה"ל. אני לא מאמינה לזה שהוא הודה והוא אמר שהוא טעה והכל, וחוץ מזה שבצה"ל אומרים, בצה"ל מהקורס אומרים שהיה עוד זה עניין, כך שזה לא היה הדבר היחידי. עדיין, אבל... עדיין נושא כזה מתוח, אבל... ונושא שקצת מותח את החברה הישראלית, מצופה גם מהצבא למה, צריך לגלות האורחות. זה היה מתעורר אחר כך, הרי את מה שהוא אמר, היה מצופה, היה מתעורר אחר כך, היה מודח. לא בגלל שהוא רוצה שמישהו עכשיו יקום ויגיד שהנה הוא שמע מה הרבנים אמרו והוא קיבל לגיטימציה, וזה באמת כנראה מה שהוא הרגיש באמונה שלו והוא אמר את זה. זה משהו שיעמוד ללרוע, אז גם אחר כך. אני רוצה שאתה תסנגר על החייל הזה. כולם מערך שיעור, כאילו, מה העניין? על זה מדיחים מישהו, על זה, יש לי פה שניים שוכבים שהוא לא יכול לשרת בצה"ל בגלל שהוא לא יושב עם ואמר לי, תשמע, עבדו עליך, זה לא נכון, המידע, האינפורמציה שקיבלת הוא לא נכון. אז אני כבר מתחיל לחשוש מידיעות כאלה. מערך שיעור ולא יחיד, לך תדעו מה היה שם בדיוק. עזוב, לעובדות עצמם, נגיד זה העובדות. אבל אולי זה לא. נגיד זה העובדות עצמם. העובדות עצמם, אם זה העובדות עצמם יש בעיה, אבל אני, יש לי תחושה, למה יש לי תחושה שזה היה מעבר, בדיוק. אני מסכים לקבל, שזה היה מעבר, ובצהל הכי כיף להיכנס בצוערים האלה. אני חושבת שזה ערוץ 7, אני חושבת שזה דווקא אתר דתי. לא, הוא מתכוון שצהל יפגיעו אותו. זה שהרגיחו אותו בקורס צוערים.